קרה לי את זה. קצת מעליב שאת לא סומכת עליי, אמרת איך בטלפון שהעניין סגור. רוקמן, תתמודד עם העלבונות שלך לבד, אתה ילד גדול, אני רוצה לראות את זה בעיניים, תודה. שברתי את זה מולה, היית צריך לראות את הפרצוף שלה. מה זה, איפה הקלטת? איזו קלטת? זה טייפ מנהלים, זה לא מכשיר דיגיטלי. ההודעה של ראובן מוקלטת על קלטת שבתוך הטייפ. אמרת לי ש... מה, מעליב אותך? אני לא ידעתי ש... שאני לא סומכת עליך. אתה יודע מה מעליב אותי? כשאני עובדת עם שני אימבצילים שלא יודעים לעשות שום דבר עד הסוף. עוד פעם הילדה הזאת עבדה עליך. היא ממש לא עבדה עליי. לא, הנה, נשא עבדה עליך. אנחנו חייבים למצוא את הקלטת הזאת לפני שהם שומעים את ההודעה ומעבירים את זה למשטרה, זה הסוף שלנו. בטח, זה עליי. נו, איך אתה מתכוון לעשות את זה? זאת הייתה דריה בבגאז', אתה בטוח? אז צריך להגיע לידך משהו אישי. מבין? צריך לגרום לה לתת לנו את הקלטת מרצונה. תסבירי!